אתם יכולים לפנות לאן שאתם יודעים לפנות, לממונה על המחוז, למבקר המדינה, למח"ש. תספר אותך מה קורה. אני רואה שאתה... 433, אתם יכולים לפנות ל-433. אני רואה שאתה... אולי תעדכן אותנו במה שקורה כאן עם כל השמות המפורשים. אני יכול להגיד לך, שאל אבל רועי לוי, בכל זאת רועי לוי אמר דבר אחד, אני יכול להגיד לך, מעולם לא נתתי בוקס, ומעולם לא קיבלתי בוקס. מעולם לא נתתי מכות, ומעולם לא קיבלתי מכות. היום היו אצלי החבר'ה של כפפות האגרוף, מתאמנים כאן, אז ביקשתי להם שיקנו לי כפפות, אבל אני חוזר באמת, מעולם לא היה ולא נראה, לא נתתי ולא קיבלתי. הכל שקר. אני לא מצליח. כיוון חקרו אותך במשטרה שנתת בוקס במשחק כדורסל, זה שקר. לא עצרו. אותו אחד נחקרת, לא עצרו, אמרתי נחקרת. לא נתת. חזרו לך לצמידים, לא קרה כלום. קיבלת בוקס, זה לא אתה נפלת, אמרו לי שתית ונפלת. אני שותה ונופל, אתה מקבל בוקסים, אני יכול להגיד לך. איזה עננה עובדת לך. אתם נראים לי כמו בוקו חרם, כמו דאעש, כמו כל האינתיפאדה של הפוטבוליסטים. איך אנחנו נראים? כמו בוקו חרם. יש לך. בושה וחרפה. בושה, אתה אומר לי דאעש, תתבייש. ראש עיר קורא לי דאעש. בושה וחרפה. תגיד לי רועי, תגיד לו. שקרא לי דאעש. דאעש, שרצחו יהודים שם בצרפת. הוא קורא לי דאעש. תודה. זה מה שהוא קורא לי.